מי ששת ימים עשה אדוני חיים את הארץ, את הים ואת כל אשר בא, וילך ביום השביעי על וחמצתו. מתי מקבל פי הרב אמר במלחה? מתי, כאילו שואלים מה, מתי מקבלים? רב, שזה היה רב, אמר במלחה, ושמואל אמר בתפילת המלחה. אמר רב יוסף, כוונה לבחור וחברים ואיבים מקבלים ואיפה רבים ואיפה שאתה בצמל עד ורים. ורקה לשנייה. רשות, לא בצד, לא בכיוון של... לא במובן הרוחני, אלא במובן הנשיא, נשיא מבין, בסדר? לא כהן, אצלנו כהן בעלה רוחני. בוא תבדוק, איך נגמר יש לבא? איך אתה אומר את זה? לא, לא, זה... הלאה.